אני פרופסור תום טראגר. ואני דוקטור אור פז MD. ואנחנו כאן כדי לענות על השאלה הכי שנויה במחלוקת בעולם המדע: איך להכין הוט-פופ באמצע הלילה בלי להעיר את ההורים. השעה היא 2 בלילה ואתם רוצים להכין פופקורן. הבעיה? התפקעות הפופקורן המתפצפץ במיקרוגל יוצרת המון רעש ועלולה להעיר את כל בני הבית. הפתרון? ובכן, הנה 10 טיפים מדויקים מדעית לאיך לחמם הוט-פופ באמצע הלילה במיקרוגל בלי לעשות רעש. גו! טיפ מספר 1: כאשר כל גרגירי התירס מתפצפצים בו זמנית נוצר רעש חזק מדי. על מנת להימנע מכך, חממו כל גרגר פופקורן אינדיבידואלית במיקרו. 5 שעות אחר כך, ובום! הוט-פופ. טיפ מספר 2: לא כולם יודעים זאת, אבל בכל מיקרוגל ביתי מוחבא מחוג ווליום בו ניתן לקבוע כמה רועש יהיה המיקרוגל שלכם. מצאו את המחוג וכוונו אותו מרועש מאוד לשקט לאללה. ובום! הוט-פופ. טיפ מספר 3: הניחו את שקית הפופקורן ישירות מתחת למנורת פחם דולקת בטמפרטורה של 90 פרנהייט. המתינו 1700 שנה בדיוק עד שכל גרגירי התירס יסיימו להתפוצץ בהפרש של 3 עד 20 שנה מאחד לאחר, ובום! הוט-פופ. טיפ מספר 4: כמו שכולנו יודעים, בחלל אין יכולת לשמוע סאונד. המריאו לחלל, ובזמן שאתם בוהים בריק האינסופי של היקום תוך הבנה עמוקה שאתם לא כלום מעבר לגרגר אבק מיקרוסקופי בתוך קוסמוס בלתי נגמר, תוכלו להכין את הפופקורן מבלי להפריע לאדם. ובום! הוט-פופ. טיפ מספר 5: ריקדו את ריקוד הפלמנקו בסמוך לשקית הפופקורן ב-129 BPM בדיוק במשך 27 דקות. החשמל הסטטי שנוצר עקב החיכוך של העקבים עם הרצפה ייצור ויברציות אשר ישנו את המבנה המולקולרי של הפופקורן ויגרמו לו להתפוצץ בשקט מוחלט. בום! הוט-פופ. טיפ מספר 6: רוצו עם המיקרוגל במהירות של 1235 קילומטר לשנייה על מנת לעבור את מהירות הקול. ככה תוכלו לחמם את הפופקורן מבלי לדאוג שגלי הקול שלו יוכלו לנוע ולהפריע לאנשים סביבכם. ובום! הוט-פופ. טיפ מספר 7: חיזרו בזמן לתקופת הסרטים האילמים של 1933 לפני שהומצא הסאונד, חממו את שקית הפופקורן במיקרוגל ללא דאגה וחיזרו חזרה לעתיד. בום! הוט-פופ. טיפ מספר 8: צרו קשר עם ממציא המיקרוגל, יוני מיקרוגל, והציעו לו להמציא את המיקרוגל השקט הראשון בעולם. הוא כמובן יגיד לכם שזה טכנית לא אפשרי, אך באמצעות טלקנסיס תגרמו לו להבין שזהו הרעיון הכי טוב בעולם, פלוס לתת לכם $1,000,000. בום! הוט-פופ. טיפ מספר 9: כפי שלמדנו כולנו בגן החובה, התדר בו מתפצפץ הפופקורן הוא באזור ה-8500 הרץ. באמצעות תופעת ביטול הפאזות מצאו משהו אשר יוצר אחד לאחד את אותו התדר. לדוגמה, צווחה חזקה של ציפור הדודו, והשמיעו אותם אחד כנגד השני באותו הזמן על מנת שהצלילים יבטלו אחד את השני. ובום! הוט-פופ. טיפ מספר 10 ואחרון: קנו את המכשיר היחידי מסוגו בעולם שיכול לנטרל ספציפית רעשי פצפוץ של פופקורן. זרקו את המכשיר לאוקיינוס. לאחר מכן שיחרו צוות ענק של חוקרים תת-ימיים על מנת להשיב מחדש את המכשיר האבוד. לאחר שנים על גבי שנים של עבודה, כשסוף סוף הצלחתם לשחזר אותו, זרקו אותו שוב לאוקיינוס, אבל תדאגו גם לרסק אותו טוב טוב עם פטיש לפני כן, כדי שלא יהיה סיכוי שהוא אי פעם יעבוד שוב. גלו שבאורח פלא וכנגד כל חוקי ההיגיון, היה לכם מכשיר נוסף כזה בכיס, השתמשו בו על מנת לנטרל את רעש פצפוצי הפופקורן, ובום! הוט-פופ. והנה לכם. כתבו לנו בתגובות עוד הצעות ורעיונות לאיך להכין פופקורן מבלי לעשות רעש. וכעת אם תסלחו לנו, יש לנו רק עוד 1700 שנה עד שהפופקורן שלנו יהיה מוכן, אז אנחנו צריכים להתכונן. תודה רבה, לילה טוב.